רציתי לשאול אם גם תתפרסו לתחומים אחרים חוץ מהסלולר ורשתות המזון. כן, במחשבה שלנו כל מה שאני יכול למכור ולהטיב עם הצרכן שלי על רצפת המחירה, שם אני, הרצמת המחירה שיש לי אותה, ואנחנו תמיד חושבים, קדימה, אני לא סוגר את עצמי מבחינת מחשבה להיכנס לעוד תחומים, כי סך הכל אני חושב שאם אני אעשה את אותו דבר, מה שאני עושה בתחומים אחרים, אלך על אותו אסטרטגיה, אני יכול להצליח. הסיבה היא כן, בסופו של דבר. אתה יכול להגיד לנו במה? כרגע לא. כרגע אני לא יכול להגיד לך. לי יש חברה פרטית שמתעסקת בנדלן, אנחנו לא כל כך חזקים בקטע של הנדלן, אנחנו בעיקר בונים מרכזים מסחריים שישרתו את החנויות שלנו, אנחנו מתעסקים בזה גם כן.